אני כנראה בין יוצרי התוכן היחידים בארץ שיש להם צופים עם דגרייד קינק אקטיבי, כאילו הצופים שלי והצופים של כל מי שצופים מרצונם החופשי בערוץ 14. אז אני אתחיל סרטון ככה שוב, אני אעשה את זה שוב כמו שאתם אוהבים ואני ארד עליכם קצת. ואני באמת אגיד שיש לי צופים פאקינג טיפשים, אתם חבורה של טמבלים. אני עשיתי משהו כל כך גדול במקום פומבי שמלא באנשים שמבינים ביוטיוב ישראל, ואף אחד לא מדבר על זה, ואני מאוד נעלב, אני מאוד מאוכזב מכם. אני יודע שאתם כנראה רגילים לשמוע את זה מההורים שלכם, אבל עכשיו אתם שומעים את זה ממני, ואני יודע שלי דפנטלי יש משקל הרבה יותר גדול בחיים שלכם, אז באמת, בואו פשוט תעצרו את הסרטון דקה ותתביישו בעצמכם, כי אתם הרווחתם את זה. אבל לפני שאני מספר את כל הסיפור ופרוסידינג לרדת עליכם ולהשפיל אתכם כמו חבורת הפאקינג ניאנדרטלים חסרי המוח שאתם, בואו נעשה אינטרדקשן, סבבה, כי אנחנו לא וולגרים, אנחנו לא ברברים. אני יכול להגיד לכם שלום לפני שאני מזיין אתכם בתחת. אז שלום חבר'ה, לא ראיתם אותי הרבה זמן בגלל שאני רציתי לקחת קצת הפסקה מיוטיוב. בכל הרצף סרטונים הזה שהעליתי לפני חצי שנה, שבעה חודשים, משהו כזה, אני מאוד נכנסתי לזה, הייתה לי מוטיבציה מטורפת להעלות מלא סרטונים, ואז הגיע שלב כזה שהתחלתי ממש להיכנס ללחץ, כאילו אני חזרתי מהעבודה ואני חשבתי איזה סרטון אני צריך להכין, ואני צריך להכין את זה עד ככה וככה, וממש נכנסתי ללחץ כשלא עשיתי את זה, וכשיוטיוב מתחיל להרגיש לי ככה, אני בדרך כלל מעדיף לקחת כמה צעדים אחורה, כי אני לא רוצה שיוטיוב יתחיל להרגיש לי כמו עבודה. זה ממש לא המטרה, זאת אף פעם לא הייתה המטרה. אז לקחתי הפסקה, העליתי סרטון רק אם רציתי, שזה לא היה כל כך הרבה בתקופה האחרונה, ועכשיו חזר לי עוד בוסט מוטיבציה כזה. אז עכשיו תצפו לעוד כזה, לא יודע, 4-5, אולי 6 סרטונים בתקופה הקרובה. שזה לדעתי שיפור, אוקיי? כי תחשבו כאילו כמה זמן לקח לי להיכנס לפייס כזה של להעלות סרטונים מקודם. מקודם זה השנה כזה, ועכשיו זה חצי שנה, אוקיי? אולי פעם הבאה זה יהיה 3 חודשים, ואולי, רק אולי עוד כזה 5 שנים היום נגיע להעלות קבועות. לכו תדעו. ואני רק אגיד על זה מילה קטנה לפני שניכנס לנושא של הסרטון. לכל מי שבא לרשום את זה בתגובות, או אולי אפילו כבר רשם את זה, למויסט קריטיקל אין מונופול על חולצות לבנות, אוקיי? מותר לי ללבוש חולצה לבנה ולעשות קומנטרי בלי שיקראו לי חיקוי של מויסט קריטיקל. תורידו את הידיים מהמקלדת, כבר הגבתם את זה. עכשיו אתם, כל מי שלא הגיב את זה, גם מגיב את זה עכשיו. אתם חייר של צופים, אחי. טוב, אז without any further ado, בואו נתחיל עם הסיפור. ובשביל להתחיל אותו כמו שצריך, אני צריך להתחיל אותו עם שאלה. אם אני אגיד לכם את המשפט, טופ 10 עובדות על פרדי, מי יעלה לכם לראש? אז עומר גולדן גיימס ורון נוטה טאקו, ככה אני קורא לכל יוטיוברים בארץ, אגב, גם לי אני קורא גיא אסלנוב, לזייג ון רופ אני קורא איתי זייג ון רופ, ולמאור אני קורא מאור סנקס, ביחד עם, לא יודע, 90% מהצופים שלו. אז עומר גולדן גיימס ורון נוטה טאקו עשו אירוע פיזי, עם מלא צופים, נראה לי איזה 200-300 אנשים הגיעו, שנקרא האירוע המוחי של רון ועומר, ו... השם פחות או יותר מתאר את האירוע. עכשיו, אני זוכר שעומר הכריז על זה וביקש ממני לפרסם את זה בסטורי, ואני הייתי כזה, עומר, אני לא יודע, לא כזה נוח לי לפרסם אירוע שאני לא אגיע אליו, אבל בוא, אני חבר כזה פאקינג טוב, אז פרסמתי את זה בכל זאת. ואז אחרי שפרסמתי את זה, אני חשבתי לעצמי, למה בעצם שאני לא אגיע? כאילו, מה, למה? כאילו, הדילמה הייתה, בונה, איזה מין לוזר עם יותר מדי זמן פנוי ובלי תחביבים צריך להיות בשביל להוציא כסף מכספך שעבדת ועמלת בשבילו, בשביל ללכת למופע של 2 יוטיוברים מיקרו סלבריטאים בארץ, ולראות אותם עומדים על במה ומספרים בדיחות על, לא יודע, על פרדי פאסבר, אני לא צופה בסרטונים של עומר ושל רון. כמה לוזר צריך להיות בשביל לעשות משהו כזה? חשבתי על השאלה הזאת ואז הגעתי לתשובה. צריך להיות לוזר בערך כמוני. אז החלטתי שאני כן רוצה ללכת לשם. אבל אז התחלתי לחשוב על כמה בעיות שהיו עם כל הדבר הזה. דבר ראשון, כאילו, אני גם יוטיובר. יוטיובר עם קהל לא קטן, כאילו, לא כזה יותר קטן מעומר, ואם אני אגיע לשם, יש סיכוי שאני סוג של, לא יודע, אקח לו חלק מההופעה, וזה נראה לי בין הדברים הכי דושבגים שאפשר לעשות ליוטיובר אחר, בעיקר יוטיובר לפני שהוא עולה למופע, כאילו, בפעם הראשונה מול כל הקהל שלו. אני יכול רק לדמיין איזה לחץ זה, אז אם אני פשוט אבוא וכאילו, will make this about me, לא יודע, זה פשוט נראה לי חרה של דבר לעשות. אז זאת הייתה הבעיה הראשונה, והבעיה השנייה זה מי עוד מספיק לוזר בשביל לצאת לעשות איתי משהו כזה, כי אני עומד ללכת לאירוע המוחי של עומר גולדן גיימס ורונות הטאקו לבד. הקריטריונים שהצבתי למשימה הזאת אלה אנשים שעל הזין שלהם לעשות דברים שטותיים ולהוציא עליהם כסף. לא קיימים הרבה אנשים כאלה, כי אנחנו גרים במדינת היהודים ואנשים מחזיקים כאן את הכסף שלהם כמו פאקינג לפריקון שמחזיק את קד הזהב שלו, לא מבטרים עליו בשום צורה. אז אני צריך למצוא 2 פאקינג טמבלים איכותיים, וכמה מהחברים הכי טובים שלי, אתם יודעים, הם כאלה.
אז אני פניתי לשני יוטיוברים ממש ותיקים, אני פניתי לאיתי זייג ונרופ ולפלג פלג די. ועכשיו אני מסביר להם את כל המצב, אני מסביר להם שאני רוצה ללכת לאירוע הזה, אבל אז חשבנו כאילו, אוקיי, יש את כל הקטע הזה שאתה לא רוצה שיזהו אותך, וגם אנחנו יוטיוברים, אז אנחנו לא רוצים שגם יזהו אותנו. זה כל הקטע, אנחנו רוצים לעשות זה פאקינג אינקוגניטו. לא לספר לאף אחד, לא להגיד שום דבר, שום אינדיקציה, גם לא לדבר על זה לכמה חודשים אחרי שהמופע כבר קרה. אנחנו רצינו פשוט ללכת לשם, להראות נוכחות, ולצאת. ואז פאקינג איזה חצי שנה אחרי לדבר על זה. אז התחלנו לחשוב על כאילו דרכים להסוות את עצמנו, אתם יודעים שלא ניקח הרבה תשומת לב, וחשבו איך נעשה משהו כזה, מה הסוואה המושלמת. ועכשיו אני רוצה שנייה לפנות אליכם בשאלה אישית, אוקיי? כדי שתראו שתהליך החשיבה שלי לא כזה מטומטם, אוקיי? אם אני עכשיו אומר לכם, תחשבו על הסוואה המושלמת, הסוואה הכי קלאסית והכי טיפוסית שאתם יכולים לחשוב עליה, מה עובר לכם בראש? כי אני יכול להתערב שרובנו המוחלט מדמיין את אותו הדבר. אני מוכן להתערב איתכם שרובכם המוחלט חשבתם על פדורה שחורה, משקפי שמש, אף גדול ושפה מזויף. בוודאות, אוקיי? אני לא יודע מה זה הפאקינג פרסיט הזה שנכנס לכולנו למוח, שגורם לכולנו לחשוב על בדיוק אותו סוג של הסוואה, אבל אפשר בקצרה לקרוא לזה הסוואת ניי דה מייט, וזאת ההסוואה שהלכנו עליה. עכשיו, אני אשמח שנייה להסביר לכם מה הקטע המטומטם במשהו כזה, כאילו הממש מטומטם. אני ופלג לג'יט חשבנו מסיבה כלשהי שהסוואה הזאת ממש טובה ושאף אחד לא היה עליה לנו, כי ראינו יותר מדי סרטים מצוירים כשהיינו ילדים אני מניח, וראינו כשאנשים שמו את התחפושת הזאת שאף אחד לא זיהה אותם. לא לקחנו לשיקול דעתנו שמדובר כאן בחיים האמיתיים והסוואה הזאת מה זה לא עובדת. אולי בפאקינג לא יודע פריק בוי וצ'אם צ'אם הסוואה כזאת של משקפי שמש ואף גדול ושפה מזויף עובדת, אבל בחיים האמיתיים אנשים יסתכלו עליך וגם הם יכירו את הסוואה הזאת והם יחשבו מי זה? ולמה הוא מנסה כל כך בבירור להסוות את עצמו? אני מזכיר, אנחנו לא חשבנו על זה באותו הרגע, זה כאילו מחשבה של בדיעבד, אני לא מבין למה לא לקחנו הסוואה טובה יותר, פשוט הלכנו על הסוואה הכי טיפוסית וקרטונית שיכלנו לחשוב עליה, אבל בונה זה היה מצחיק. קאט, הייתי צריך להתקלח ולסדר את החדר, זה למה הכל נראה שונה. anyway, חזרה לסיפור, אז אני הייתי צריך ללכת לירושלים ולהביא את איתי זייג ונרופ עד לראשון לציון, כי אני לא מצפה ממנו גם להוציא כסף על כרטיס לאירוע של עומר גולדן גיימס, וגם לבזבז פאקינג מחל דלק מירושלים עד לראשון לציון, בשביל שהוא יוכל פאקינג, לא יודע, לשבת בשקט במופע של עומר ורון, ואז לצאת ולא לדבר על זה יותר אף פעם. אז המינימום שהייתי צריך לעשות זה לפחות להביא אותם לשם. ויש פוטאג' מהנסיעות שלנו, והוא די מצחיק. אני רוצה רגע להסביר לכם מה הכיף בלצאת למשימה כזאת עם like-minded people, אנשים שמבינים את המנטליות שלי כאן. אני לקחתי את המשימה הזאת מאוד מאוד ברצינות. אני רציתי שהדבר הזה יעשה כמו שאני דמיינתי שהוא יעשה. ופלג וזייג היו בונה הבחירה הכי טובה שהייתי יכול לקחת, בגלל שגם הם באו בדיוק באותה המנטליות. כל מה שאנחנו רצינו זה להגיע לאירוע, להראות נוכחות, שאנשים יתחילו לחשוב בראש להם אם זה היינו אנחנו או לא, וללכת, ולא להגיד על זה כלום, והם פאקינג, הם התחייבו למטרה הזו. יש לנו גם פרוטוקול כתוב לכל מקרה שיכול לקרות שיגרום אולי לזה שיזהו אותנו, ברמה של כאילו, בואו נגיד אם מישהו יזהה אותי. אין לנו פרוטוקול כל כך ברור שאם מישהו מסתכל לכיוון שלי קצת יותר מדי, אם מישהו רק פונה אליי עם מילה כלשהי שמתחילה עם עוד ג' או א', אני פשוט בא אליו לפרצוף ואני עושה לו, אחי, סתום את הפה, סתום את הפה, שקט, סתום את הפה כבר. ולג'יט יצא לי לעשות את זה לכמה אנשים, זה בין הדברים היחידים שלא מתועדים, שזה ממש מבאס, כי אני ממש אוהב להיכנס לאנשים לפרצוף ולהגיד להם לסתום את הפה, אבל הצופים שזה קרה להם יכולים להעיד. עכשיו, כל כך פחדנו מהקטע הזה שיזהו אותנו, שאנחנו לג'יט פחדנו לצאת מהאוטו בלי ההסוואה, כי אני, אתם יודעים, נוכחות כל כך גדולה ומרשימה, שאני לא יכול לצאת מהאוטו בלי שהמון אוטיסטי וגדול של ילדים בני 15 יבואו ויקיפו את עצמם סביבי, אז כל כך פחדנו מזה שהתעקשנו שאיתי לא יצא מהאוטו עד שהוא יהיה עם הסוואה מלאה. למרות שאיתי הוא לא כאילו פריימרי סאספקט כאן, איתי הוא לא זה שיש סכנה עיקרית שיזהו אותו, אבל זה כאילו על העיקרון. אני יוצא מה, אתה בסדר? מי אתה? רגע, פלג, תביא לי את הג'קט שלי. רגע. עם המטפחה. מטפחה? מטפחה! מטפחת, אני מצטער, אוקיי? סליחה. קח את הגלימה שלך, איתי. יש כבר חשוב, יש לי כבר שירותים. אסור לך להיכנס לשם שאתה לבוש ככה, אסור לך! אף אחד לא
שים לי משקפיים שלך. משקפי שמש אני שם. לא, זהו, די, צריך להיכנס למוד רצינות. אז אחרי שפלג נכנס למוד רצינות, ואני מתאר לעצמי שראיתם כמה רציני כל מה שהלך שם היה, אנחנו יצאנו מאוטו לבושים בלבוש המלא של ההופעה שלנו, ובונה אני חייב להגיד לקרדיט שלנו, דפקנו פאקינג שואו. תראו את התמונה הזאת שלי ושל פלג, סורי שאיתי לא שם, מישהו בכל זאת היה צריך לצלם, קלטו את הפאקינג פיט שדפקנו. אני נורא גאה בנו. אז הגענו לשומר, וקצת היה מוזר להסביר לשומר למה אנחנו נראים כמו שאנחנו נראים, אבל נראה שהוא קצת יותר הבין את הווייב כשאמרנו לו שאנחנו באים להיכנס לאירוע בשם האירוע המוחי של עומר ורון, אז הוא יותר זרם איתנו ונתנו לו להיכנס. ואני רוצה שנייה לבסס משהו, אוקיי? עד עכשיו אני הייתי בטוח שהתוכנית שלי הולכת מושלם. אני הייתי בטוח, אף אחד לא יזהה אותי, באתי לבוש, שפם, אף גדול מזויף, משקפי שמש, מי יזהה אותי ככה? זה עובד לבוב ספוג, זה עובד לפריק בוי ולצ'אם צ'אם, למה שזה לא יעבוד לי? אז הלכנו דקה בקניון, אוקיי? התחלתי לקבל כל מיני מבטים, ואז התחלתי להבין שפריק בוי וצ'אם צ'אם ובוב ספוג אלה סדרות מצוירות שלא קורות ביקום שלנו. וביקום שלנו ברור שאנשים יזהו אותי, ואז התחילו לקרות מצבים כמו המצב שסיפרתי לכם עליו, שהייתי צריך פשוט לבוא לאנשים לפרצוף ולעשות להם סתמו, סתמו את הפה, שקט, אל תגלו לאף אחד. קיצור, התחילו לזהות אותי כבר מספר יותר מדי גדול של אנשים, כשזה כאילו 1-2 אז סבבה, כשזה 5-6 זה מתחיל להיות לג'יט בעיה, כי מה אם מישהו יגיד לעומר, או יותר גרוע יגיד לכל הצופים שם? אז מה שהיינו צריכים לעשות בשביל להימנע מזה, זה ללכת למקום שאף אחד מהצופים שלי בחיים לא ילך אליו. אז הלכנו לבנק לאומי, כי אף אחד מהצופים שלי עדיין לא בגיל שהוא יכול להיות עצמאי כלכלית. אז ליטרלי פשוט ישבנו בסניף של לאומי לאיזה 20 דקות עד שהאירוע התחיל, וכשהאירוע התחיל, חבר'ה, עלינו במדרגות הנאות האלה כמו פאקינג מאפיה, אוקיי? תראו את התמונה הזאת, זה going hard, וכל מי שאומר שלא משקר. הגענו לאירוע, נכנסנו לשם, אני עשיתי את התמונה הזאת שאני פאקינג מת עליה, ואם תשאלו אותי, זה אומר משהו בסגנון, עומר, אתה חושב שהפאקינג דמה שלך לגיא סרטנוב הוא השיט? כפרה עליך, הוא אפילו לא אפלוץ. פעם הבאה שאני עושה רפרנס לשורה כלשהי של אי ספייס, יש לכם כאילו רשות חוקית לרצוח אותי אם אתם רואים אותי ברחוב. אם המשטרה עוצרת אתכם אחר כך, אז תראו להם את הסרטון הזה, אני מבקש שהם יעשו את זה, אוקיי? אני נותן להם את האישור החוקי המלא, אל תעשו להם שום דבר, אני ביקשתי. אני רוצה את זה. אז נכנסנו לאולם, חיכינו שהמופע יתחיל, ותוך כדי שאני מחכה שהמופע יתחיל, פתאום נשטפת עליי דאגה חדשה שאני לא חשבתי עליה לפני זה. מה אם המופע אשכרה יהיה מצחיק? זאת בעיה בגלל שמה שתכננו זה ששלושתנו נשב ככה, עם רגל על רגל, בלי להזיז שריר בגוף, בתאום מושלם, בלי להגיד שום דבר, בלי לעשות שום דבר. ברמה של כאילו, תכננו שאם מישהו מהקהל יפנה אלינו, אפילו אם עומר יפנה אלינו בעצמו, כל מה שנעשה זה נסתכל שנינו, אני ופלג, על איתי שיושב במרכז, ואיתי יעשה לו ככה. אגב, אני ופלג יחסית אנשים רזים, איתי פחות מאיתנו, אני לא אומר שאיתי שמן, אבל איתי הוא בן אדם גדול. אז מה שעשינו ביחד עם המידע על הפיזיק הזה של כל אחד מאיתנו, זה שרצינו שאני אהיה דיסייפל של איתי, וגם פלג יהיה דיסייפל של איתי, ואיתי פשוט יישב במרכז כמו גוש בטט השמן כזה, ופשוט יהיה כמו, לא יודע, כמו רבן כזה, שיושב שם וכזה... כמו תומי, כמו תומי, זוכרים את ההסבר שלי לתומי? וחשבנו לשנייה שכאילו אולי אם עומר יפנה אלינו, אז כזה נשים עליו יד ונבקש ממנו גיידנס, אבל אז הגענו למסקנה שזה יהיה הרבה יותר מצחיק אם פשוט לא נדבר אף פעם. אז התחלתי לדאוג מה אם המופע הזה יהיה מצחיק, מה אם אני לא אוכל לשמור על הנונשלן שלי ופשוט אצחק, ואז אני אהיה סתם פשוט עם כמו כל שאר פשוט העם שבאו לראות את המופע הזה. ועכשיו, אני בטוח שאם אני הייתי בטווח הגילאים שאתם יודעים, עומר כיוון אליו, זה היה מצחיק גם בשבילי. לא דיס על המופע עצמו, אני בטוח שלקהל היד של עומר זה מאוד מצחיק, פשוט אותנו זה לא כל כך הצחיק, אז היה לנו מאוד קל לעשות את העבודה שלנו. מה שכן, זה לא כל כך השתלם בגלל שעומר המזדהן הזה פשוט לא פנה אלינו, פשוט לא היה לו אכפת מאיתנו, לא עומר, לא רון, הם פשוט לא התייחסו לקיום שלנו, וזה בייס אותנו, אנחנו שרמו אותה. אז אפשר להגיד שהמשימה שלנו הייתה הצלחה אפילו יותר מדי מסחרת. אני ציפיתי לקצת יותר פאקים, אני ציפיתי אולי לזה שעומר, לא יודע, הסתכל על שלושת האנשים עם התחפושת אנונימוס שפשוט יושבים ככה בתאום מושלם והתייחס לזה, אבל הוא לא. אז יצאנו משם ובתכלס לא דיברו על זה שזה בול מה שרצינו, אבל בונה, לא יודע, ציפיתי שאולי מישהו יגיד משהו, אז זה טיפה מאכזב.
עוד משהו נורא חמוד שאני רוצה לדבר עליו, זה שצופה אחת שלי משם קנתה לי פאקינג בובה של דינוזאור ופותחן בקבוקים בצורת פלמינגו, ואני הבטחתי שאני אראה את זה בסרטון, אבל השארתי את זה אצל אחד החברים שלי, שזה ממש מבאס, אז אני מתייחס לזה, כי אני לא עד כדי כך בן זונה, אז תודה רבה שהבאת לי את זה, והלוואי שכל הצופים שלי יביאו לי מתנות קטנות, כי אני אוהב לקבל מתנות קטנות. וזה היה הכל היום חברים, אני עומד לעשות עוד סרטונים, לדבר על הרבה דברים שקרו לי בתקופה האחרונה, בין אם זה עונה 4 של The Boys, או החופשה הענקית שהייתה לי ליוון, ששם יש לי איזה חומר לשלוש סרטונים, וגם קריס צ'ן ואלדן רינג וכל זה, בקיצור אני מתכנן לעשות עוד כזה מיני חזרה עד שימאס לי שוב. זה הכל היום חברים, תודה שצפיתם, תעשו לייק סאב בכל דבר אחר, יאללה ביי.